מזמור צדוו. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו, ספרו וגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים. כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ. אמרו בגויים, אדוני מלך, אף תיקון תבל בל תמות, ידין עמים ומשרים. ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירעם הים ומלואו. יעלוס שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו.